אני כן. למה נכנסת? אבל תעשה בלי רווח. כן, וואי, למה זה לא מראה? אתה רואה אותי בתוך הדבר הזה שרואים את הים? עכשיו אתה רואה אנשים, מסומן, אנשים, שמות, שמות של אנשים. תראה, לחצתי עכשיו על מישהו. הנה, אתה רואה אותו? הוא זז. אתה רואה אותו? הנה, זה הוא. זה הוא. אתה רואה את זה? אתה רואה אותו? את האוטו? הנה זה הוא זז, אתה רואה את הכוונת זזה לבד? אתה רואה את הכוונת זזה? פאק! רגע, הוא נכנס לבית. הנה, אני עושה למישהו אחר. אושר, תראה. כן, כן, מהבונקר. אושר, תראה, הנה, עכשיו אתה רואה, הנה עוד מישהו, אתה רואה? תסתכל. זה מישהו עם טנק, עם טנק, אתה רואה עכשיו? אתה רואה או לא? טוב, הנה, תראה. תראה, אחד, שתיים, אחד, בום. הוא מת. תראה, הורדתי אותו. תראה, עכשיו זה יראה לך. ראית? הוא מת. זה עלה לי 75,000. אין, זה רק פעם, זה אחרי שעה יש עוד פעם. איזה חזק זה, אה? וזה מכוון אוטומטית, לא משנה אם הוא רץ, זה יפגע בו. את מה? מה אימא? טוב. אושר, הנה צילמתי. דקה! צילמתי לך לוואטסאפ. רגע, אני אזמין אותך לבונקר. הנה, תראה, הזמנתי אותך. והנה, צילמתי לך לוואטסאפ כמה כסף. למה שאתה תדאגי לו? הוא דואג להם כל... אתה בבונקר? יופי, רד למטה. כן, איפה החדר אשתי? בוא, נו, עזוב את זה, נו, מהר. נו. יאללה, בוא, הנה, בוא תראה את הדבר הזה שיריתי על מישהו, הנה זה פה. אושר, לאן אתה הולך? בוא, מטומטם. תנסה לראות אתה, תנסה אתה. מסומן לך? רגע, אם אני אכניס אותך ל-VIP, רגע. כנס.
תנסה. נסום. אל תרוץ, הנה, צריך להיות מסומן לך חצי ימני. הנה, אתה רואה? אני יכול, תסתכל. אבל אני לא יכול עכשיו, זה רק עוד שעה. תגיד לי אם אתה רואה מה שאני רואה, תסתכל, חכה. הנה, אתה רואה? טוב. אתה יכול... אושר, אושר, תעשה את ה-75,000. רגע, רגע, כי אני... הנה, הנה, כי אני צריך להיכנס גם, הנה. אולי אתה יכול, רגע. על ה-75,000. תגיד לי אם אתה יכול. זה נותן לך להיכנס, הוא שם ידיים על השולחן. תעשה... אושר, תעשה את ה-75,000. על 75,000. זה לא מורה. רק עוד 44 דקות אני יכול. טוב, אני מתנתק, זהו. מה-GTA, מהסוני. כי מה שהתחילה לנקות את החדר, בגלל זה, אוף. אז איפה קובעים היום? טוב, מתי לבוא? ב7:30? טוב. יאללה, ביי.